Volé, bon. בוא קום. לראות כלב שמגיע לפה משותק ויוצא מפה הולך, רץ, זה סיפוק מלא. יופי. יופי חמור. יאללה, בוא נעשה סיבוב. אנחנו בתחנה האחרונה. הבעלים עשו את כל מה שאפשר, אם זה ניתוחים ואם זה אשפוזים והוצאת כספים מטורפת. אני חושב שאם אנחנו לא נצליח לגרום לכלב לתפקד וללכת, כנראה שירדימו אותו. אז מבחינתי אין אופציה אחרת. אם כלב מגיע לפה, הוא יצא מפה הולך. בוא. כן, אמא פה, אמא פה, בוא. חמוד אחד. אתה רואה את הבעלים בוכים, אתה חווה את הרגשות האלה, הזנב פתאום מתרומם, האוזניים פתאום מתרוממות, אתה רואה את החיוך, הרגשה מעולה. כלבים מחייכים? לחלוטין. קדימה, טוסטוס, קדימה. לפעמים קצת על רצפה מחליקה, הוא עדיין מאבד קצת יציבות עם הרגליים הקדמיות, אבל ברגע שהוא יוצא החוצה. את השניים האלה, איך הם מסתכלים עליו? זה מאוד מוזר לכלבים, שהם פתאום רואים כלב עם כיסא. הם לא כל כך יודעים איך לקבל את זה ואיך לאכול את זה. זה כמו לראות חיה אחרת לגמרי. גולי גולי. מה קרה לו? לא, זה הכלב שקשור כל היום בחוצר, והעמותה לא הצליחה להבין מה בדיוק קרה לו לרגל, ואימצנו אותו ככה. זר בלסת התחתונה כדי להתרומם, אז יש לו פה הכל אדום. ויש לו כזה סבתי בוטוקס. מקל עליו את החיים? מקל עליו את החיים ומעריך לו את החיים. כל הכבוד. אנחנו רואים יותר כלבים מעל גיל 18-19, שזה איפשהו היה הלימיט, אבל בעיקר כלבים קטנים, מעורבים, מה שנקרא שוקי. ובעבר לא היו רואים את זה? בעבר לא היינו רואים כלבים מגיעים לגילאים האלה. מה זה? מה זה הדבר הזה? תגיד שאין לנו את העבודה הכי כיפית בעולם. פשוט, אני דוקטור ליאור ליבוביץ', אני וטרינר והבעלים של המרכז הווטרינרי לשיקום פיזי בכפר טרומן. אנחנו מאפשרים לכלבים נכים ומשותקים ללכת ולרוץ. מה קורה? לואי בן 5, הייתה לו תאונה, ופשוט ישב ואכל לעצמו את האצבעות. אין לו כף רגל? אין לו כף רגל, בדיוק. אז בעצם מה שהחלטנו לעשות זה פרוטזה שתאריך את הרגל שתהיה באותו אורך, הרגל נכנסת לפה וזה נותן לו את הערכה של מה שחסר. קדימה, תעשה סיבוב. כשמשתמשים בפרוטזה, זה לא תנועה רגילה ונורמלית של רגל, אבל כשהוא עומד וכשהוא הולך, אנחנו מפחיתים לחץ ועומס מהרגליים האחרות. אתה מוכן להיכנס לשחות, לואי? אתה אומר, אם פעם היו מרדימים כלבים, היום מביאים אותם לבריכה? זה קצת מוגזם, אבל אפשר להגיד את זה. בעבר היה לכלב שבר, היו מרדימים את הכלב. היום אנחנו בקושי נתקלים בזה. זה טוסטוס, פינצ'ר מעורב. בן כמה הוא? בערך בן 17. הוא עבר פריצת דיסק, החזרנו אותו ללכת, ואז הפסקנו את הטיפולים, הייתה רגרסיה. בעצם אנחנו מתאימים לו כיסא גלגלים, כדי שהוא יוכל להתחיל ללכת ולרוץ. תעמוד, תעמוד, תעמוד. שקלנו האם להמשיך בכלל ולוותר ולעשות המתת חסד, או לנסות את הכיסא ולראות איך הוא מגיב אליו. בעצם אנחנו מחברים לו את הרגליים לפה, וזהו, הוא מחובר. מחברים לו רצועה ויוצאים איתו לטיול. המטרה שלנו זה לעשות פה סוג של יד שרה. פרוטזה עולה 4,000-5,000 שקל. כיסא גלגלים זה 3-3.5 אפילו. ובקרוב יהיה יד שרה לכלבים? לא יקראו לזה יד שרה, אנחנו צריכים עוד למצוא את השם, אבל אם יש הצעות, אנחנו נשמח לשמוע את השמות. פעם כלב בטבע היה כל היום עסוק בלרוץ ולצוד. כלב בטבע היה אוכל 2-3 בשבוע, ובטח לא 2 ביום. כל הבעיות האלה נגרמות בגלל שהן פחות בתנועה מבעבר? אין ספק. אז איך ההרגשה לראות כלב יוצא מפה הולך? זה אושר. אבל נראה כלבים חיים מעל גיל 30. באיזשהו שלב כן, כמו שנראה אנשים חיים מעל גיל 120. בוא נשחרר אותו מזה. תעמוד. בוא, טוס טוס, קדימה, אתה יכול. קדימה. קדימה. המקום הזה פתוח 6 שנים. במהלך השש שנים האלה החזרנו כמה מאות כלבים ללכת, וזה רק ההתחלה. איך קוראים לה? סוקי. בת 2.
באנו לקחת אותה ואי אפשר היה להפריד אותה מאח שלה, אז בסוף יצאנו עם שניים. איזה כלבה זאת? מעורבת, פח אשפה. חיים הכי הרבה ובריאים לאורך כל החיים.